תומי, לא יודע אם כדאי. רוצה לגמור את הבטריה, מאמי? תן לזה לנסוע קצת. וואו. אילי, קאצ' את. תומי, תן קצת לאילי את השלט, בבקשה. וואו. נכון. תן לי את השלט, מאמי. לא, you can do it. הוא יעשה לבד. יופי! בואו! תן לו לבד. אוו! גו! לא, זה בסדר, מאמי. אתה הופך את זה? אוקיי. אוקיי. גו, גו. הוא יכול לבד. גו. יפה מאוד. זה כמו הכביש. אוי, תפס לך על הרגל. Oh!